חג שבועות שמח. כתבה ריקי זקן. ביקורים מלוא התנה והשמחה גדולה. חג השבועות הוא חג נפלא. נצא לחולל בשדות בחג השבועות עם כל פרפר ודבורה, נשיר ללא מורה. נשיר לכל עץ ולכל פרח ונרקוד ריקוד שמח, מותן אל מותן, יד אל יד, נרקוד ביחד. חגיגי כל מלבוש וזר פרחים על הראש, צחור הוא הלבן ושמח כל הגן. נצא ברינה אל הגינה, נחולל המנגינה. מירושלים ועד כרמיאל, חג מתן תורה בישראל.